ערב טוב חבר'ה, הגענו להגרלה של אופנת זיקו. עכשיו הצוות שלנו, אלה שעזרו לכם להצטייד בחולצות וזה, הולך להוציא את הפרסים. קרן תתחיל ממקומות 10 ו-9. מקום עשירית 97. מקום תשיעי 1. או, מספר 1, אני כבר יודע מי אלה. ומקום שמיני 3. יפה. מקומות 6 ו-7 תוציא חן מן אהרון. אגב, הולכת לאודישנים של אייל גולן, קורא לה? 126. תעשי את זה בשירה. מקום שישי. 117. כל אלה שנרשמו פה זוכים בשוברי קנייה בסך 50 שקלים. עכשיו, עמית, תוציא לנו את מקומות 3 ו-5. מקום מספר 5, 213. יפה. זה אומר שזה שם שלא הייתה לו תמונה, אלא שם שתייג את עצמו לקראת הסוף. הלאה. מקום מספר 4, 127. יפה. ומקום מספר 3, 39. 39. אוקיי. ורו, שעובדת אצלנו כבר המון זמן ומדפיסה לכם כבר 3 שנים כמעט, תוציא את מקומות 1 ו-2. מקום שני. מקום שני 177. יפה מאוד, זה היה בימים האחרונים. ומקום ראשון 130. שזה גם היה יחסית לקראת הסוף, באמצע. חבר'ה, שיהיה לכם ערב נהדר, אנחנו נפרסם את השמות של הזוכים, ולילה טוב.